ביוון העתיקה, עימותים פנימיים אלימים בין שכנים ומלחמה עם פולשים זרים הייתה דרך החיים, והיוונים נחשבו ללוחמים מובחרים. רוב ערי המדינה ביוון הקיפו את עצמן בחומות הגנה עצומות להגנה נוספת. ספרטה בשיאה הייתה סיפור אחר, וחשבה שהחומות לא נחוצות, כאשר היה לה הצבא של הלוחמים המאיימים ביותר בעת העתיקה. אז מה ספרטה עשתה שונה מכל השאר כדי לייצר כאלה לוחמים אמיצים? כדי לענות על השאלה, אנחנו פונים לתיעוד הכתוב של התקופה. אין תיעודים כתובים של הספרטנים עצמם, מאחר שנאסר על הספרטנים לשמור תיעודים. אז אנחנו צריכים להסתמך על היסטוריונים שאינם ספרטנים, כמו הרודוטוס, טוקידידס ופלוטרכוס. הסיפורים האלו אולי קצת מופרזים ומתארים את ספרטה בשיא כוחה, אז תיקחו את זה בערבון מוגבל. עבור הספרטנים, מטרת קיומם הייתה פשוטה: לשרת את ספרטה. ביום לידתם, זקני ספרטה בחנו כל תינוק. התינוקות החזקים והבריאים נחשבו לאלו שהיו יכולים למלא מטרה זו, וייתכן שאת האחרים השאירו על הר טייגטוס למות. מכל ספרטני, ילד או ילדה, היה מצופה להיות חזק פיזית, חד מנטלית ועמיד רגשית. וזו הייתה חובתם המוחלטת, להגן ולקדם את ספרטה בכל מחיר. בשנים הראשונות של חייהם, ילדים חונכו להבין שהנאמנות שלהם היא קודם כל לספרטה ואז למשפחה. צורת החשיבה הזו הפכה את הדברים לפשוטים יותר עבור ילדים ספרטנים, שכאשר הגיעו לגיל 7, נשלחו לאגוגה, מקום עם מטרה אחת עיקרית: להפוך ילד ללוחם ספרטני דרך 13 שנים של אימונים קשים וחסרי רחמים, והרבה פעמים אכזריים. הספרטנים דגלו בשלמות פיזית מעל כל דבר אחר, ולכן התלמידים בילו הרבה מזמנם בללמוד איך להילחם. כדי להבטיח חוסן בקרב, עודדו את הילדים להילחם אחד עם השני, ואלימות, בניגוד להיום, הייתה מקובלת. כדי להכין את הילדים טוב יותר לתנאים של מלחמה, הילדים לא קיבלו הרבה אוכל, ולפעמים אפילו היו ימים שבהם לא קיבלו אוכל בכלל. הם גם קיבלו מעט בגדים כדי שהם יוכלו ללמוד להתמודד עם טמפרטורות שונות. עודדו ילדים ספרטנים לגנוב כדי לשרוד, אבל אם אינם נתפסו, הם היו נענשים, לא בגלל שהם גנבו, אלא בגלל שהם נתפסו. במהלך התחרות השנתית של כוח סבל, במסגרת טקס דתי שידוע בתור דיאמסטיגוסיס, בני נוער הוצלפו מול המזבח במקדש ארתמיס אורטיה. זה היה נפוץ שילדים מתו על המזבח של האלה. למרבה המזל, לא הכל היה כל כך אכזרי. ספרטנים צעירים למדו גם איך לקרוא, לכתוב ולרקוד, מה שלימד אותם לשלוט בתנועות שלהם בצורה אלגנטית ועזר להם בקרב. בעוד שתחומי האחריות של בנות ספרטה היו שונים, הסטנדרטים הגבוהים של מצוינות והציפייה לשרת ולהקריב את עצמן למען ספרטה נשארו זהים. בנות ספרטה חיו בבית עם אימן בזמן שהן הלכו לבית הספר. תחומי הלימוד שלהן כללו אומנות, מוזיקה, ריקוד, קריאה וכתיבה. וכדי להישאר בכושר גופני מיטבי, הן למדו מגוון של ענפי ספורט, כמו זריקת דיסקוס, זריקת כידון ורכיבה על סוסים. בספרטה האמינו שרק נשים חזקות יכולות להוליד ילדים, שיום אחד יהפכו ללוחמים חזקים וראויים. עבור כל הספרטנים, גברים ונשים, השיעור הכי חשוב בבית הספר הספרטני היה נאמנות לספרטה. למות עבור עיר המדינה שלהם נתפס כמילוי חובתו של אדם לספרטה. עם אותם, רק גברים שמתו בקרב ונשים שמתו בזמן הלידה קיבלו מצבות. בעיני בני ארצם, הם מתו כדי שספרטה תוכל להמשיך להתקיים. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.